היי חברים, כאן מאור לויאן, ורציתי לשתף אתכם בטריק מאוד פשוט שאני עושה בו שימוש בכדי להביא לייקים חדשים לעמוד העסקי בחינם. אני משתמש בטריק הזה באופן קבוע, ואני ממליץ כמובן לכל לקוח שלי לעשות את זה. זה באמת טריק מאוד פשוט, ואני אראה לכם עכשיו בדיוק מה צריך לעשות. טוב, אז אני נמצא בדף העסקי של אחד הלקוחות שלי, ומה שבעצם הטריק הזה אומר, אנחנו מחפשים בכל הפוסטים שאנחנו מעלים בדף העסקי, בין אם אנחנו מקדמים אותם או בין אם אנחנו לא מקדמים אותם, את כל אלה שעשו לנו לייק לתוך הפוסט, אבל לא עשו לנו לייק לדף העסקי ומזמינים אותם. אוקיי? אז אני יכול לראות שבפוסט הזה לדוגמה הוא מקודם, הוא הגיע ל-15,000 איש, 13,000 צפיות, יש לנו המון לייקים, שיתופים, תגובות. אז אני לוחץ על הרשימה כאן למעלה, ואני מחפש את כל מי שבעצם עשה לי לייק לפוסט, ובודק אם הוא חבר שלי בדף העסקי או לא חבר שלי בדף העסקי, ומזמין אותו בעצם. אז אני יכול לראות שבחלק מהעבודה כבר הוא הזמין. אני רואה כאן שיש לי פה רשימה של אנשים שעדיין לא עשו לי לייק לפוסט, לדף העסקי, סליחה, אבל עשו לי לייק לפוסט, ואני מזמין אותם בעצם. אני לוחץ על הכפתור של ה-invite, של ההזמן, ומזמין אותם לאהוב את הדף. אוקיי? אני כמובן לא חייב לעבוד רק עם הפוסטים שאני מקדם בתוך הדף העסקי, אלא אני יכול גם להיכנס לתוך מנהל המודעות, לפתוח את הפוסטים שאני מקדם בנפרד, ולהסתכל כמובן גם על הרשימות שמה, ולראות אם יש לי מישהו שהוא לא עשה לי לייק. והנה אני רואה שיש לי פה עוד רשימה, עוד אנשים שלא עשו לי לייק לדף העסקי, אני מזמין אותם. כמובן זה עוד קמפיין, זה אותו פוסט אבל בקמפיין אחר. אני רואה שפה הוא קיבל הרבה יותר לייקים, הרבה יותר שיתופים. אז אני גם לוחץ פה, ואני רואה בואו נראה, הנה, יש לי פה רשימה עוד יותר גדולה של אנשים שעדיין לא עשו לי לייק. אני כמובן מזמין את כולם. ומה שקורה בעצם זה במהלך הימים הקרובים, פתאום אנחנו נראה גידול בלייקים של העמוד. אוקיי? זה אומר שהאנשים האלה מקבלים את ההזמנה מהדף העסקי של מאסטר ספרי של הלקוח, שהוא מבקש מהם לאהוב את הדף העסקי. כמובן, אם זה לקוחות שאוהבים את הפוסט, אוהבים את המידע שהלקוח הזה נותן, אז הם יעשו לו לייק, ואז אנחנו נראה כבר גידול בתוך הדף העסקי. אנחנו נראה פה בהתראות פתאום גידול בלייקים. עכשיו חשוב לציין שזה לייקים שמאוד מאוד ממוקדים לדף העסקי, אוקיי? זה לא סתם חברים, זה לא סתם אנשים, אלא זה אחרי שהקמפיין מקודם, ואם לתחומי העניין שמאוד מאוד ממוקדים ספציפית ללקוח, הוא כבר למד איך לעשות את זה, הוא מקדם את זה בצורה הכי אפקטיבית שיש. אז הלייקים האלה זה אנשים שמתעניינים במוצר ובשירות שלנו. אז חשוב לי להזמין אותם לאהוב את הדף, כי גם זה אנשים שלא רק סתם יעשו לי לייק לדף, אלא אנשים שיקבלו את הערך שלי לאורך זמן, ישתפו, ויעשו לי את העבודה בעצם שהם ישתפו את הפוסטים שלי והכל. אוקיי? אז הטריק הזה הוא מאוד מאוד פשוט, באמת חבל לא להשתמש בו. אני רואה הרבה בעלי עסקים שמשתמשים פשוט לא בכוונה, אבל פייסבוק מקדמת אותם, כל הזמן לוחצת אותם לקדם את הדף העסקי, תמורת כמה שקלים ביום, תמורת עשרות שקלים ביום. חבל, באמת שאין טעם, זה מיותר לחלוטין, זה שורף לנו סתם כסף. עדיף להשתמש בטריק הזה, הוא מאוד מאוד פשוט, מאוד קל, לא עולה לנו שקל, ואנחנו מקבלים לייקים ממוקדים לדף העסקי. אז אני מקווה שאהבתם את הטיפ, ואנחנו נשתמע בסרטונים הבאים.